לא, נהיה פה חשוך פתאום. זה לא דלת, זה לא דלת, אוקיי. שלום חברים, אני כפיר עניין וברוכים הבאים לרזידנט איבל 2. היום אנחנו משחקים את החלק השביעי של המשחק, ובפרק הקודם הגענו לביוב, נכנסנו והגענו פה לאיזה מקום שמצאנו את שלי או שרי או איך שלא קוראים לה, ואנחנו צריכים להציל אותה מאימא שלה שתקעה אותה פה באיזה חור שאני לא יודע, כל מצלמות מסביב והיא פשוט התעלפה, נראה לי שהיא נדבקה בווירוס הזה. אנחנו צריכים לפתוח פה את הדלת ויש פה איזה פאזל שאנחנו צריכים לפתור, אז פעם שעברה לא הצלחתי בניסיון הראשון, אז עצרתי את המשחק שם, כי זה גם ככה כבר היה לקראת הסוף, אז אמרתי שכבר נעשה את זה בפרק הזה. אז הנה, עכשיו אנחנו פה, ואנחנו צריכים לפתור את הפאזל. אז קדימה, בואו נראה. אז קודם כל ששלושתם פה, זה לא פותח את הדלת. אנחנו צריכים איכשהו להפעיל את זה. אני לא יודע איך. בואו נראה מה זה עושה. פלאגין, פלאגין, פלאגין. זה מה זה זה? אני לא יודע, בואו נראה מה יש פה, מה רשום. Pretty sure the rock and knight are on the same wall and bishop and queen aren't next to each other. The queen and rook were opposite each other too. אוקיי, איפה יש פה מלכה? אתם רואים פה מלכה או משהו? Opposite each other too. זאת אומרת שזה וזה. אהה, הבנתי, אז זה לא אותו דבר. זה, מה זה? זה לא אותם חלקים בכלל, עכשיו אני מבין. אוקיי, הבנתי. טוב. אז קודם כל, פה אנחנו נשים את הסוס. סבבה. עכשיו את זה ניקח. ונשים אותו פה. יוז. אוקיי. עכשיו, פה אנחנו צריכים למצוא, נראה לי זה זה. כי פה זה כבר היה וזה לא עשה שום דבר. עכשיו אולי? לא. לא. לא קורה כלום. יש פה עוד דלת. איך לא ראיתי את הדלת הזאת? לא שבאתי מפה? נראה לי שבאתי מפה. אוקיי, מה זה? אוקיי, אז אנחנו צריכים למצוא עוד חלק. אקסיט. רגע אחד, אני לא יודע לאן ללכת. יש פה יותר מדי כיוונים. בואו נראה מה יש פה. יש פה כספת. אוי! טוב, אני אוותר על הצמח הזה לעכשיו. אני פצוע כאילו? מה המצב שלי? אוקיי, בינתיים אני חצי בסדר. בואו נראה מה קורה פה. לפני שנלך לאקזיט. מה זה? טול, אוי! אוקיי. מה זה? ID wristband required for cable car entry. אוקיי, זה הקייבל קאר. מה יש פה? עוד מכתב. Delivery seat. The item below has been delivered to the location specified in your order. Heat resistant safe 1. The combination is written on the side of the safe in chalk. Please remember to erase it before you use the safe. אז יש רשום על הכספת מהצד? אוקיי, ונראה לי שעכשיו הוא יקפוץ עליי בדיוק כשאני אגיד את הכספת, נכון? בדיוק כשאני אסתכל על הכספת הוא יקפוץ עליי, טוב. בואו נשים כמה דברים, כי גם ככה אין לנו מקום.
אוקיי. מה זה, מה זה? מפה. אוקיי, לא ראיתי את המפה הזאת. יופי. יופי, עכשיו יש לנו מפה. אז קודם כל בואו נלך לכספת. אתם רואים משהו שרשום שם? רשום שם משהו. אבל נראה לי שהוא הולך לקפוץ עליי בדיוק כשאני אשים את הקוד בכספת. שתיים, 12, 8. 2, 8. מה זה? אוקיי. מנשק ההוא נראה לי. אוקיי. אז אנחנו צריכים לחזור לזה סוף. שנייה אחת. עוד פעם לחזור לשם. עכשיו נחבר את זה עם זה. מה יצא לנו? מחוזק כאילו? עכשיו אנחנו יכולים ללכת ללמטה? או שהיינו למטה? למטה זה היה זה, אוקיי, אז בואו נצא. לאקסיט. יש פה מישהו למטה. כבר רואה אותו. Oh no! אופה! אתה יכול להפסיק לבזבז את העיריות האלה? עירייה אחת והם מתים, איזה יופי. בואו נשאיר את זה פה בינתיים. איך אני עושה עיריות מחוזקות אבל? הלו? לא לקום. זה לא מוצא חן בעיניי מה שקורה פה. אוקיי. אוקיי. אוקיי, אנחנו צריכים את האדיט הזאת לפה. אוקיי. אני כוח כל פעם לעלות ולחזור, לרדת ולחזור, מה נסגר איתכם? מה עם זה? שנייה אחת, מה זה עושה? גאד. ופה באתי. אז מה זה פה? כן, ופה באתי. די כבר. אפשר לפתוח את זה? אויש. אויש, אני לא יודע מה הקוד. טוב. אין פה קוד? פה אין קוד? אין פה קוד. אוקיי. צריכים לרדת למטה. שוב פעם. יס. נשמור, ניקח את הידית ונמשיך. אוקיי. אני לא אוהב את המקום הזה בכלל. יוז. לקחתי את זה. אוקיי, זה נשאר פתוח. מה זה האור האדום? מה? למה? אוקיי, מה קורה פה? מפתחות, לאן? Sewer, no entry zone. אוקיי, יש פה עוד משהו?
בואו נראה את המפתחות האלה רגע. סמן. אבל איפה אני צריך מפתח? אני לא יודע. לא רוצה לרדת לפה. בואו נראה מה זה. אני שויקם את זה. אוקיי. מה? זה לא מוצא חן בעיניי. מה זה הקולות האלה? אומייגאד. What the hell? למה? למה? Oh my God. מה זה היה? הכל פה זז. אוי ואבוי. לאן הכנסתי את עצמי? אומייגאד, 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 אומייגאד. אומייגאד, אומייגאד, אומייגאד. מה זה? מה זה הדבר הזה? אני יכול לעלות את זה שזה יקפוץ עליי? איפה זה? זה מת?
my god. אין לי רימון. איך אני עושה קוויפ? קוויפ? אין לי רימון לפה. זה מת? זה מת, אוקיי. אוקיי. Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. יש פה עוד משהו? אה? עוד תחמושת אולי? או, לא, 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 לא. באמת? Oh my god. עזבו אותי. אין לי תחמושת. אוי אוי אוי. אוי אוי אוי. אוי אוי אוי. אוקיי. אוקיי. אוקיי, מה איפה אנחנו עכשיו? לאן הגענו? יש פה דלת. יש פה עוד דלת. נו באמת. קינג. אין לי אותו, גם לא היה אותו שם. אוקיי, בוא נראה מה קורה פה. קווין. זה הקווין? זה קווין או קינג? מה זה? אוי לא. אוי לא. מה זה הנשק הזה? מפה? אוקיי. אוקיי, איך אני לוקח את זה אבל, יואו. חייבים את הנשק הזה. יש פה זומבי. טוב רגע, בואו נראה מה יש שם. אה? פה אין כלום, פה אין כלום, פה יש את הצמח. שנייה, בואו ניקח את זה. בואו נראה מה יש פה. פה אין כלום. אה, אי אפשר, זה אותו דבר, טוב. אז זה לא עוזר לי בכלום, אנחנו צריכים לשים את זה פה, אין ברירה. עכשיו לחזור אחורה, אי אפשר לחזור אחורה, או שאפשר.
אפשר, אבל אז אפשר לקחת את זה. טוב. בקיצור, אנחנו צריכים ללכת לפה. לעלות למעלה. נעלה למעלה. מקווה שלא יקפוץ עליי אף אחד, כי אין לי שום תחמושת. תשאר למטה. איי איי איי. תפתח את זה, תן לי את הנשק. ספארק שוט. This gun fires wired metal prongs into your target, allowing you to fry it with electricity for as long as you have the weapon raised or holding L2, and continue to stay focused on your target. However, if you let the gun send too much power over the wires will snap after one final surge. זאת אומרת, מה זה אומר? נעשה את הניסוי. אוקיי. אני חייב לקחת את זה, אבל הוא מפריע לי הקאקי הזה פה, אוף. בוא, בוא למעלה, בוא. פה באתי, נכון? כן. אוי אוי אוי. הוא לא רוצה למות. טוב, הוא עלה לי על כל העצבים. לא מפה, לא מפה. אוי אוי אוי. אוקיי. לא שמתי לב שהמצלמה קפתה. בואו ננעל אותו פה. זה קווין. אני עושה ניסוי, אני מקווה שזה יעבוד.
בוא תיכנס. אוקיי, זה עבד. חנק. טוב, אני צריך לקחת את המלכה. איך אני אעשה את זה עכשיו? הוא מעצבן אותי. רגע, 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 אוקיי, הבנתי. אנחנו שמים את זה פה. נכון? אוקיי. ואז פה... את... את... קינג. יופי. עכשיו... עכשיו לקחת את המלכה. וגם את המלך. תודה רבה, ביי. זה מה שרציתי כל הזמן הזה, בזבזתי עליך יריות סתם. אפילו לא מת מזה. אוקיי. מה הולך לקרות עכשיו? אוקיי, אני פה. אוי. זה לא מוצא חן בעיניי. כן אמור לפוצץ את זה? אוקיי, עכשיו נעתם. אומייגאד, ידעתי שזה יקרה. בוא נעלה למעלה. אומייגאד. אומייגאד. טוב, שם זה היה סגור. אנחנו צריכים עכשיו לחזור. לעזור לשרי, שלי. איך שלא קוראים לה. כל פעם אני לא יודע איך קוראים. כלב בן כלב, יא כלב בן כלב. תביא לי את זה. תשאר פה, תחנק פה גם מצידי. אומייגאד. אז המלכה צריכה להיות פה? מה זה רוק בכלל? אני לא כזה מבין בשחמט. שנייה אחת, אני רוצה לברר מה זה רוק. בואו נראה מה זה רוק, אני לא יודע מה זה רוק. אני לא רוצה להתחיל לנחש פה כי זה ייקח לי שנתיים. הרוק זה המגדל, לא... אז את המגדל אין לנו פה, נכון? אז אין לי רוק. אז חסר לי אחד. נייט. פון.
Bishop and Queen aren't next to each other. זאת אומרת שהמלכה צריכה להיות פה. Queen. ופה King. ופה הבישופ לדעתי. כן? אז חסר להיות חלק אחד. לא? טוב, אז אנחנו צריכים עוד, עוד אחד. לדעתי. קדימה. אז בואו ניקח את הידית. אם אני יורד מפה. אוקיי. מפה. מה זה? מה זה? אוי בא. די, באמא שלכם. אין לך חושת. הלך, יופי. אוקיי. איפה שחשוך פה. מה זה, מה זה, מה זה, מה זה? היי פאוורד ראונדס. רק ארבע. קמצנים. פליז, תנו לי עוד כדורים. אני יכול לשלב את זה עם זה? לא, אי אפשר. אם אתה תקום... עוד פאוץ'? אוי, מהמם. מהמם. מה עוד יש פה? עוד פילים? אוקיי. אוקיי. מה? איפה המפתח? אומייגאד, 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 נו! מה זה? קומביין? אוקיי. מה יש פה? בבקשה, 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 יופי. אוקיי, עוד קצת, עוד קצת.
עוד קצת. אומייגאד, מה קורה פה? אוף, מה זה? אלקטריק פארט, אני צריך את זה. זה בדיוק החלק שחסר לי. צריך לצאת לשם. מה זה, מה זה, מה זה? ג'אז פסטיבל S-G-S-S-Z-F. טוב, אני לא זוכר איפה זה היה, אבל זה היה S-Z-F, סבבה. תודה רבה על הכדור המסכן שהשארתם לי. תן לי את הסכין. תביא לי את זה. לא, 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 לא. אוקיי, ביי. לא יודע מה יש שם למטה. מה יהיה פה? מה זה? מה קורה פה? וידאו טייפ. אומייגאד, אומייגאד. לאן הגעתי? מה זה? פלאג סוקט. אני לא יודע. לאן הגעתי? ביי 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 ביי. You bastard. אחותך. שחררו ממני כבר, איף. פשוט בלתי נסבלים. איפה אני? איפה אני? אין לי מושג איפה אני, מה זה? אוקיי, תודה. אוף, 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 אוף. איי.
זה לא פשוט שאתם נותנים לי תחמושת ואז אתם גורמים לי לבזבז את זה באותו רגע. כל מיני זומבים. מעצבנים. מה זה? מה זה עושה? יש שם משהו? מה יש שם? לא יודע. אוקיי. מה? איך הגעתי לפה? אני יכול לעלות בחזרה לזה? לתחנת משטרה עכשיו? רגע, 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 רגע. אוקיי. זה נפל. אז אי אפשר ללכת לפה? לא הבנתי. אז מה ההיגיון? מה, אני צריך לצאת עכשיו את כל הדרך חזרה? אי אפשר לרדת למטה? טוב. אוקיי. פילים. מה זה? Hiding place. תביאו לי את כל מה שיש פה. אומייגאד. נו, תקפצי למטה, אבל למה את לא קופצת למטה? נעלה מפה, נעלה לשם ונלך מפה. למה צריך לעשות את כל הסיבוב הזה עכשיו עוד פעם? למה? יורדים למטה. איך אני עובר את הקקי הזה פה? זה לא בסדר. Oh my God. עכשיו צריכים לבוא מפה. חושב שלא יהיה פה כלום. פליז, הנה זה שם. רוצי, רוצי, רוצי כבר. הולי שיט. אוי, עשינו את זה, אני לא מאמין. אוקיי, איפה הדלת? אוקיי, מצאנו את החלק האחרון. Alright, Sherry. On my way. שומר, שומר. אני שומר. נשמור פה. אוקיי, רגע, היה לי קלטת. קלטת נכנסת פה. בוא נקשיב. ממש. נראה לי שזה הולך להיות עכשיו בוס פייט. ואין לי תחמושת בכלל. אוי ואבוי.
בוא נראה שאנחנו נשרוד את זה. מה זה? אוקיי. צריך את זה? מה יש פה? אז זה וזה לא? אוקיי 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 ולמה אני לא רואה כלום פה? מה? לא נהיה פה חשוך פתאום זה לא דלת? זה לא דלת, אוקיי What the fuck? Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. מה את עושה? פשוט צריכים לגרום לו לעמוד שם ולהעיף אותו קיבינימט עם הדבר הזה. Oh!
Oh my god. Oh my god. I'm so sorry, Sherry. This is taking forever. Oof. Oof. יש פה עוד משהו? אוקיי. שרי. שרי. איפה אני? אוקיי. יופי. בואו נוריד את האדיט, נציל את שרי וקדימה. Sherry? Claire? Sherry, are you all right? What are you doing? I'm here to help. Sherry's been implanted. She can't be saved. Are you fucking kidding me? You're her mother. Get in here! You don't understand. William is still out there, and if I don't stop him... This conversation is over! Wait! Wait! I can treat her. In my lab. It's not far away. Mommy? There's not enough time. Millions of lives are at stake. Sherry, Mommy loves you, sweetie. Goodbye. Goodbye. Are you fucking kidding me? Sherry, don't worry. I will get you whatever you need, okay? Why are you doing this? Because I care. Thank you, Claire. איפה על המעבדה? אין לי מושג איפה זה. אוקיי. מצאנו. Ned said her lab's not far. Wait. That cable car. אוקיי. אוקיי. בואו נסיים את זה אחת ולתמיד. Hold on, Sherry. You're gonna be fine. לפחות אני יודע שעכשיו שהילדה עלינו שום דבר לא יפתיע אותנו ויקפוץ עלינו באמצע החיים. Almost there, Sherry. אז אני קצת רגוע. קדימה. קדימה. Oh, good. The cable car. איפה אני נכנס אליו? אוקיי. יפי, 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 יפי. Here. Okay. Here you go. Just hold on, Sherry, okay? You're gonna be just fine. It's gonna be like his father. You're gonna be like my father. Okay. Better check everything. There's no turning back. Huh? אין טרנינג בק עכשיו? עכשיו אנחנו נשמור. טוב חברים, הגענו לסוף הסרטון, אני מקווה שנהנתם מהסרטון. בפרק הבא אנחנו ניקח את שרי וננסה להציל אותה. אנחנו נראה מה אפשר לעשות. אין מושג מה הולך לקרות. אני מקווה שנהנתם. תודה רבה לכם שצפיתם. אם נהנתם כמובן, אל תשכחו ללחוץ על כפתור הלייק ותירשמו לערוץ אם לא נרשמתם עד עכשיו. תלחצו על הפעמון כדי לקבל את התראה בכל פעם שאני אעלה פרק חדש ותוכלו להיות הראשונים שרואים אותו. זהו, תרשמו לי בתגובות מה דעתכם על הפרק הזה ואם נהנתם. תודה רבה לכם שצפיתם חברים. אני הייתי כפיר איניו, ואנחנו נתראה שוב בסרטון הבא. ביי!